אני נמצא פה עם היזם והמנכ״ל של חברת וויקס. קודם כל, מה אתם עושים? אנחנו מאפשרים לאנשים לבנות בקלות אתרי אינטרנט ולנהל את העסק שלהם על האינטרנט. ואתם מוכרים בכל העולם? נכון, מוכרים היום ב-196 מדינות. 190, כמה עובדים יש לך? יש לנו קרוב ל-8, יש לנו 800 עובדים, 600 מתוכם בישראל, 50 מיליון משתמשים. 50 מיליון משתמשים, נכון. ומה שווי שוק שלכם היום? היום 800 מיליון. זאת אומרת, כמעט מיליארד דולר. נכון. כמעט מיליארד דולר שווי שוק, אבל אתה התחלת כסטארט-אפ ממש, נכון? נפס. אתה לבד. אתה בחרת להישאר בארץ, ודווקא אתה עוסק בקונסומר, בצרכנים בכל העולם, זה די נדיר. למה בחרת להישאר בארץ? אנחנו האמנו שיש ישראלים כישרון עצום. בכל תחום, ואין שום סיבה שלא יהיה בשיווק, לא יהיה בעיצוב, לא יהיה בעצם ביכולת לקחת ולהוציא מוצר מתוך ישראל לעולם. ואמרנו שהסיבה היחידה שזה לא קרה זה כי אף אחד לא באמת לקח את זה ברצינות וניסה. ואחד מהדברים שראינו, שצריכנו להביא כישרון מחו"ל, להשאיר אותו כאן, וכישרון מקומי. הבאתם עובדים מחו"ל גם לארץ, יפה. שחזרו ישראלים שהסכימו לחזור, לקחנו אנשים שהסכימו לחזור, לקחנו אנשים שהיו בארץ, בנינו צוות מצוין, והיום אנחנו רואים שלא רק שזה עובד בשביל וויקס, אלא זה נהיה מודל שהרבה חברות לוקחות ומיישמות אותו. זה חשוב, כי בדרך כלל תמיד אמרו, אנחנו מעצמה טכנולוגית, הטכנולוגיה בישראל, אבל ברגע שמגיעים לשיווק ומוצר ועיצוב, זה כבר אמריקה, ואתם בעצם מראים שזה לא ככה. נכון, כל השיווק לכל העולם כמעט נעשה מישראל. זה כולל יפן ו... יפן, לרוסיה, לסין, לכל ארצות הברית, כל אירופה, כל... לטין אמריקה, ברזיל, הכל מישראל. אנחנו היום לומדים איך לעשות את זה בעוד מדינות ובעוד מקומות. עכשיו, שאלה אחרונה, אני יזם, בא אליך, תן לי טיפ אחד, אני לפני תחילת הדרך, יש לי רעיון לאיזו אפליקציה או משהו. תפתור רק את הבעיה שמטרידה אותך. אל תכף לפתור בעיות של אנשים אחרים. תעשה רק משהו שאתה צריך באופן אישי, שאתה מבין אותו. כי הוא קשור למשהו שנקלת בעבודה, או קשור למשהו שמפריע לך בחיים האישיים, או שהיית רוצה שיהיה לך. ולא משהו מה שאתה חושב למישהו אחר. יפה. ועוד שאלה אחרונה, מה הטעות הכי גדולה שעשית, או טעות משמעותית? אני לא חושב שאני יכול לספור אחת. אבל בכל זאת, מה איזושהי טעות מעניינת? במהלך הבנייה של החברה? כן. וואו, אני באמת לא יודע להגיד לך ספציפית. אוקיי. זה גם בסדר. אני רוצה להגיד לך כל הכבוד. תודה רבה. ומסתבר שישראל היא לא רק מעצמת טכנולוגיה, אלא יכולה גם להיות מעצמת שיווק ומוצר. תודה.